ברוכים הבאים לרגע הגדול, המחזור האחרון בהחלט של ליגת ווינר, הפלייאוף העליון בעונה הנוכחית. כמובן עם השאלה הגדולה, האם האצטדיון העמוס הזה כאן בבלומפילד בתום המחזור הזה יהיה אצטדיון שיחגוג אליפות דרמטית של הדקה האחרונה? אליאל פרץ, כדור מצוין לאמצע ויציאה והשמטה של השוער. האם יש כאן הכשלה? לא. אין הכשלה. השמטה גדולה של לויטה, אבל מכבי תל אביב לא מצליחה לנצל את זה. נוסה מקבל ועובר, זהבי רץ לאמצע, נוסה חודר פנימה ונוסה עם הכדור הרוחב. שוב טעות בהגנה של מכבי חיפה ונוסה לא מנצל את זה. בין שחקני ההגנה של מכבי חיפה זה עלול לעלות להם ביוקר. מיכה מכין את הכדור, הכדור פוגע ברשת בצד הלא נכון, הכדור של טסה. ועכשיו עזרא, מה יעשה עזרא בפריצה הזאת? הוא צריך להשתמש בחברים שלו, מנסה לבעוט לבד, הכדור הלך לעבר הפינה, רייקוביץ' יורד בזמן, רגע מסוכן מאוד. מהנהן בראשו, ראיתי את נגיעת היד, אבל זה כבר לא רלוונטי לשרוק, והנה זהבי נכנס, והנה השער של מכבי! ועכשיו מכבי במקום הראשון. זה הרגע שבו מכבי תל אביב אלופה, אבל זה לא הרגע שקובע. זהבי, אני מבטיח לך, רואה את זה. דקה 33, זהבי לכדור, מקפיץ את זה, לויטה מגיע אל אותה פינה בזמן. זהבי עכשיו בתוך הרחבה, מנסה לכבוש לבד, לויטה סוגר את הפינה כמו שצריך. איזה יופי של כדור, אלברמן נותן לבן חיים, בן חיים, יש כאן עבירה? היה פה פנדל. יש פנדל של השופט חיכה קצת, אבל בסופו של דבר שרק. חייב להיות פה אדום. אבל קינן ספג את הצהוב. האם זהבי עושה עכשיו את ה-2-0? כן! עכשיו מכבי תל אביב תרגיש הרבה יותר בטוחה, והשער הזה של ערן זהבי הוא השער ה-99 של מכבי תל אביב בכל המסגרות העונה. מתי מכבי חיפה מנסה לחזור למשחק, הכניסה הזאת של עזרא, הוציא את הכדור החוצה, הכדור בידיים של רייקוביץ', הפעם הראשונה שרייקוביץ' עומד הערב במבחן אמיתי. זהבי, האם הוא הולך אל עוד אחד? השאיר את הכדור לפרץ הצעיר שמצליח להשיג את הריבאונד. אלברמן מכניס ולויטה יוצא ועודף לפרץ. בן חיים, הכדור אל העמוד, ופרץ לא מצליח לעצור וליישר את זה לכיוון השער. הייתה לו הזדמנות נהדרת. וטוואטחה עכשיו מוביל התקפה של מכבי חיפה של 4 שחקנים מול 4 שחקני הגנה. עזרא, ועזרא הוא פועט בצורה מרושלת תוך כדי נפילה. בן חיים עושה את הסיבוב, לוקח את הביטה, זה להשיא האישי שלו של 10 שערים בעונה אחת במדי מכבי פתח תקווה, והוא עושה את זה בסטייל של טל בן חיים. איזה יופי של כדור, בן חיים מגיע, זהבי מחכה, וזהבי כובש! 4-0, שער של זהבי, שער 35 של זהבי בליגת ווינר העונה. אף אחד לא יוכל להגיע למספרים האלה. מכבי חיפה מתפרקת. חד משמעית, כן. בינתיים עוד שער! אחד האוהדים של מכבי תל אביב לפני המשחק תפס אותי לפני המשחק, שאל אותי מה יהיה. אתה יודע מה אמרתי לו? מה? 5-0. נראה לך, זה משחק שהוא אסון למכבי חיפה, התוצאה הזאת. מדוניאנין, תראו באיזה קלות מכבי תל אביב מתקרבת לעבר השער, ומדוניאנין עושה את השישי.
6-0! ואני מתחיל להאמין שמכבי תל אביב יכולה, הנה האוהדים מסמנים 10. אם רוני לוי יכול היה לבקש עכשיו מגרינפלד לסיים את המשחק, הוא היה עושה את זה. היו פה עוד שערים. לקבוצה כמו מכבי חיפה אין שום דרך להסביר את הדבר הזה, את התבוסה הזאת. ועכשיו יבוא החילוף. בפעם הראשונה העונה ערן זהבי את 18 הדקות האחרונות של העונה הוא יבלה בחוץ בפעם הראשונה. בן בסט הולך להזדמנות נוספת, מנסה לעקוף את השוער ומשיג קרן בלבד. בחיפה אין הגנה. והנה השריקה של גרינפלד. ברגע הזה אלפי אוהדי מכבי תל אביב קיוו לפרוץ לכר הדשא ולחגוג אליפות רביעית רצופה, אבל זהבי אומר מה לעשות, ניסינו,